יכול להיות אם זה שיחות נפש. כל אחד מה שמתאים לו, אני לא שולל, אני לא אומר לאנשים אל תהיו אנשים חברתיים ותהיו ביחד, אין לי מושג מה טוב לכם, באמת שזה גם לא כל כך משנה, כל אחד עושה את העבודה בינו לבין עצמו, נכון? אני לא יודע, יכול להיות ש... אחד יתעורר מהחלום שהוא כל היום ייפגש מחבר אחד לחבר שני, מכוס קפה אחד לכוס קפה אחר, ומעצם הדיבורים אולי הוא יתעייף כל כך שבסוף יפסיק. אני לא יודע. באיזה שלב הוא חייב יהיה להתחיל לשתות. אז אולי הוא יקשיב, ובאיזה שלב הוא יקשיב, הוא ישמע את כל הסיפורים של אנשים שמאמינים שהם אמיתיים, והוא יגיד, אני לא יכול להאמין יותר שזה אמיתי. ואז הוא יגיד, אתם רוצים לחקור את זה? אני אומר, לא, לא רוצים. אז הוא לא יהיה לו עניין להיות שם יותר. זה תהליכים שקורים כמעט לכל אחד שמתחיל לבחון את האמת. והוא מבין שמה שיש זה זמן. מה זה אומר? אם אני יוצא מהבית הזה ואני נוסע 5 שעות 100 קילומטר. אחרי 5 שעות אני חוזר. לנקודה שממנה יצאתי, בעצם אני הפסדתי, אני באותה נקודה 5 שעות פחות. אני ב5 שעות מינוס. מה עשיתי ב5 שעות האלה? אם לא התעסקתי בדבר הכי מהותי, אני פספסתי 5 שעות מחיי להתעסק ב... לרוב זה להיות שקוע יותר בחלום. אז בהתחלה אני לא קולט את זה, אני גם לא, אין לי את היכולת. את 5 שעות האלה אני חייב קצת לחלום, אני חייב, תן לי את החלום, תן לי, כי אני לא יכול בלי זה, אני מכור כבר, אני מכור. אז זה בסדר, ולאט לאט אני שם יותר זמן ומשקל בזמן איכותי. כשאני קוראת ספר זה גם חלום. שירה זה חלום, סרט זה חלום. הרבה דברים משאירים את האדם בתוך החלום. אז מי שמתחיל לעשות עבודה עמוקה, כל הדברים האלה נושרים לבד, לא בגלל שאת החלטת. בגלל שפתאום את רואה, אין עניין, זה לא מעניין. אין לזה עומק בכלל. אם את תגיעי במשהו שהוא עמוק יותר, ופתאום את ממשיכה לגעת במשהו שהוא על פני השטח כאן, באופן טבעי את נמשכת למשהו שהוא איכותי, לא? כן, גם כשאני קוראת ספר ש... אני מבין. כן. רק יכול להיות כשאת קוראת את הספר, היום זה נראה לך פה. וכשתתחילי לצלול פנימה, פתאום זה יהיה רק פה ואת כאן. אז את תחפשי משהו שיקח אותך יותר עמוק, הנה, ולא להישאר פה. זה באמצעות השאלה. לא רק, זה לא רק השאלה לבד, על ידי ידע, הקשבה, חוזרת ונשנית, התבוננות פנימה לתוך עצמך, לראות את התנועות של התודעה, לראות את האמונות שלה, לראות מה כשמזדהים עם המחשבות, מה זה גורם לך לעשות, מה זה גורם לך להרגיש, סליחה, ולהתחיל לשאול שאלות, מה קורה כשאת שואלת שאלות? האם את חווה יותר חופש או פחות חופש? כי אם בתהליך הדמיוני הזה לא חווים יותר חופש ויותר חופש ויותר חופש, משהו פה לא בסדר. משהו פה פספסתי. אני מפספס פה איזה משהו. עכשיו, זה לא כי הדבר לא עובד. אני פספסתי פה איזה משהו. אז יש לי לעשות re-evaluate, איך אומרים? לבחון מחדש את התהליך, רגע לעשות סטופ ולראות איפה פספסתי שאני אתחיל מההתחלה בשביל שאני אוכל באמת לחוות יותר חופש בחיי, שאני אוכל לחוות יותר שלווה, שאני אוכל לחוות פחות תגובתיות, שאני אוכל לחוות פחות פחד, שאני אוכל שפחות התניות ינהלו אותי ואני אאמין שהן אמיתיות, התניות אמיתיות. ובתוך המקום הזה ואת אם אני אגיע, יש מקום לחושים? בטח.
אפשר ליהנות מארוחה טובה, מספר שהוא לא ספר הגות, או מ... במילא זה קורה. אני אומר, אני אוהב לאכול, אבל זה לא משנה. משנה לעולם לא אוכל. אז אני מדמיין שאני אוהב לאכול, וזה טעים, וזה נחמד. רק אני מזהה שאני רק מדמיין את כל זה. אתה ער בחלום. אני ער לחלום. וזה רק שלב. כי כשאני מפסיק לחלום, אני קיים באופן מוחלט, וזה הכי הכי מאוד. אז זה שלבים. אז קודם אני ער לחלום, ואני ער לזה שחולם. ואני רואה שזה שחולם זה בכלל לא אני. אני לא מחליט, אוקיי, אני אחלום עכשיו, או שאני חולם, או שאני מפסיק. וככל שאני חוקר את זה שחולם, זה שחולם נעלם, ומי שאני נמצא, קיים. וזה הכי, אין שום חוויה בעולם, כלום לא מתקרב. ואני חוויתי כל מיני חוויות כבר. חוויתי חוויות וניסיתי את החוויות, דחפתי אותן גם לקצה. כן? בשביל לראות. וראיתי ששום חוויה לא מתקרבת לחוויה הישירה של עצמך. אז אתה כבר גם פתאום לא כל כך מתעניין בכל כך הרבה חוויות שאתה מבין שכבר החוויות זה כבר לא שם. כן? באופן טבעי זה נושר לך. אז זה תהליך אורגני שקורה. את גם לא יכולה להאיץ את התהליך, זה היופי. למרות שהמחשבה מדמיינת שהיא בשליטה, היא יכולה, תקפוץ את זה. לא, הכל בסדר, הכל קורה בדיוק בזמן, בעת שלו, מדויק, אז אין מה לחשוש. אנחנו מקבלים בדיוק את מה שאנחנו צריכים. אם אני חלום כזה, מה זאת אומרת אני מקבל את מה שאני צריכה? מה שקורה זה בדיוק מה שאת צריכה, ומה שלא קורה את לא צריכה אותו באותו רגע. מי אני מקבלת? ממה שאת תופסת עולם. אני ממשיכה את זה, אני מבלרתי. אני בעצם מייצרת לעצמי את מה שאני מקבלת. זה אני לא יכול לדעת. לא? זה אני לא יכול. כי זה הכל נתפס גם ככה פה. עכשיו, לראות את זה גם ככה. מה דעתך על נושא של גלגול נשמות? מה השאלה? אם יש? אם יש. בטח שיש. מי שמסתכל פנימה חווה הרבה גלגולים. חווה, כי אנשים באו ואמרו לי, לא, אין גלגול נשמות. ועשינו כמה תרגולים שהם חוו. ולא רק שהם חוו את הגלגול כל כך חזק, הם חוו אנרגטי איך זה לקוט בתוך הגוף שלהם, והם מפרקסים כמו איזה מפפרים או אנרגיה חזקה מהתמונות שעלו להם. אומרים, כשהם יוצאים מזה הם לא אומרים, אין גלגול. אף אחד לא פגשתי שני יצר מה. זה היה סתם. אז מה, זה זיכרון של חלום אחר? כן. למה החלום הזה יושב במחשבות שלנו כאן? סתם, אני אתן דוגמה. כשנולדת, אחד המלאכים בא ועשה לך זה. שכחתי. שתשכחי, כי גם ככה הולכים לכל כך הרבה פסיכולוגים ופסיכיאטרים. לא יהיה מספיק. לעמוד בתור, ללכת אליהם. אם כל הזיכרונות ייפתחו, בלי היכולת של התודעה אצלך להכיל את זה. למה? כי גם ככה לתודעה מאוד קשה, כי היא מאמינה שמה שבאמת, מהזיכרונות שלה זה באמת מה שקרה. תארי לך, ייפתחו כל כך הרבה זיכרונות שהם לא כל כך נעימים. של הרבה אכזריות וכאב וכל מיני דרכים שגופים מתו בכל מיני צורות,
וכל התמונות האלה ישטפו אותך, בלי שאת יכולה להכיל את זה, את משתגעת. משתגעת. מהתמונות האלה. תמונות שאני בשמה, יש לי הרבה כאלה. פחות בזמן אחר. מה זה דבר שראיתי בטלוויזיה וזה זה שם? אולי. סביר להניח שלא. רק אולי. כי אם אני אשאל אותך מאוד בקצרה, עוד לפני איך בתור ילדה, כל פעם כשדיברו על הנושא הזה, מה קרה? דואלה, מגיל 6 אמא שלי אמרה לי משהו לראות, לא רוצה להיות בין שבוע שלם סביב זה. אל תדברו אותי על זה, לא רוצה לשמוע. כי זה ישר כל ה... עכשיו, לא ידעת מה זה עוד. מה? לא ידעת עוד מה זה. כן, ידעת. הייתי שסים עם זה... זה שמישהו רואה מספר על היד בלי לראות עוד תמונות, זה הוא לא יודע כלום. זה היה, זה בתוך הזיכרון, בתת מודע. זה הכל לקוד שם. אז האם נכון לחבור לחוויה הזו? האם נכון לחבור לחוויה הזו של שחזור גלגולים? כן. כדי לנקות, כדי להקל? בשביל זה. בשביל. זה עולה. זה עולה, זה דברים שעולים, ואז כשמוכנים יותר לראות שזה לא אמיתי, זה עולה ומשתחרר. התמונות האלה עולות ומשתחררות, וככל שהיא תוכל לראות את זה, זה פשוט משתחרר. זה מתנקה. רק לא צריך, אפשר לעשות גלגולים, שחזור גלגולים. אני לא, אני אומר, כל מה שעולה למישהו לעשות, אני אומר, לכו תעשו, לכו תעשו, לכו תעשו, רק אל תאבדו שם. אבל אם אתה יודע שזה חלום אחר שלך, אז זה משתחרר? זה יעלה. אם זה, אתה גם לא תפחד יותר משהו קורה כשעושים עבודה, מפסיקים לפחד מלהרגיש, ומפסיקים לפחד מתמונות מנטליות. כי הן הולכות ביחד עם התחושה. פשוט מפסיקים. לא מפחיד יותר. כי בתוך כל אחד יש כאב, הרבה מאוד כאב. העבודה הזאת זה עוברים דרך כאב. עכשיו, אנשים אומרים, הכל טוב לי, יפה לי, הכל טוב. הם רק... זה חבית מלאה של קקי, טיפה טיפה דבש, והם ככה... את הדבש ככה אומרים, החיים... וקבלים טעימה, טובים טעימים. רק מה, הם לא מוכנים, מתים מפחד להסתכל בתוכו, שהם בתוך חבית של קקי. אבל הקקי זו מחשבה. נכון. לא מוכנים או לא יודעים? לפעמים גם לא יודעים. כשלא יודעים, אז גם אם הם מוכנים, הם לא יודעים אפילו מה. אז יש שלבים. שזה ברור, זה רק מחשבה. רק... הכוח של המחשבה הוא כזה שלמרות שהמחשבה היא לא אמיתית, כשהיא נראית אמיתית, היא גורמת לסבל להיראות אמיתי. ואז אי אפשר להתעלם מזה, כי זה נראה ממשי. אז כדאי לי לעשות עבודה מנטלית לשם המחשבה? כן. אפשר לשחרר מחשבה באופן מנטלי? לא, זה... לא, זה מחשבה, זה דבר מנטלי. רק מה שקורה, מצאתי שמה המחשבה מפחדת יותר, ממה? מהפחדים שמביאה על עצמם. כן, ו... מהתמונות המנטלית מפחידות. רגשות. היא מתה מפחד מלהרגיש תחושות. למה? כי היא לא למדה לעולם איך להתמודד עם זה. לא לימדו אותה. אז בתור, לא, יש תחושה לא נעימה, רגש, כעס, תסכול, שמילדים זה נבנה, הרי הילד רוצה משהו, לא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא מתוסכל, אחרי זה הוא כועס, הוא בוכה, עד שהוא נזכר, שכח את זה, עכשיו הוא רוצה כבר משהו אחר. הרצונות נעים, נכון? והילד רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה את זה. רגע, לא להתעייף את מהרצון? לא, אני כבר רוצה משהו אחר. אז מה שקורה, יש הרבה תסכולים וכעס, כן? הרי מה שמניע את האגו זה כאב. בגלל זה שאנשים בהתחלה באים ושומעים, אז אומרים, מה? לא אני. או מתנגדים, מה שהם שומעים ממני אומרים, הוא לא סובל אותו.
ככה אומרים, לפעמים אנשים באים ואומרים לי, אתה יודע, בהתחלה שהייתי בא להקשיב למה שאתה אומר, לא סבלתי אותך. אחרי זה התחלתי להקשיב לזה, ראיתי את זה לא קשור בכלל אליך, ואיזה מזל שנשארתי להמשיך להקשיב ולעשות עבודה. הם באיזה שלב הבינו שזה לא אני, אני רק מבטא את זה בצורה רק, מה התודעה לא אהבה להקשיב, לשמוע את זה. היא התנגדה לזה בחריפות נפש, היא אמרה, לא, מה, לא, מה, מה פתאום? זה, ולאט לאט, כשהיא התרקחה וזה מתחיל לחלחל, משהו מתעורר, מתחיל להסתכל באותנטי בפנים ואני אומר, וואו, אוקיי, וזה מתחיל, דברים מתחילים לעלות, זה, העבודה הזאת זה לא צחוק. דברים עולים, יש פה אנשים כבר שראו בתוכם מה עולה ומה צף לאנשים אחרים, זה לא צחוק, זה עבודת חיים. ואז דברים שהם לא קלים, עולים, וככל שהם עולים, הדברים נהפכים להיות יותר קלים ויותר קלים, פחות כבדים ופחות ממשיים ופחות תגובתיות לזה, ויש זיכוך והתנקות שקורה. רק יש הרבה כאב, הרבה הרבה כאב. אם אתה מודע לזה שהכאב הזה היא מחשבה, ואתה מקבל את זה כמחשבה,